5 בבוקר והוא כבר ער, יוצא לבקר בגן העדן הכחול שלו, רגליים יחפות על רצפה קרה. הוא רץ, צורח מרוב אושר, על קיר בדרך אל הים, רשם שמי שלא גולש לא קיים, נכנס למים וחיכה לים של מטר מושלם, את האדרנלין שבדם לא נצליח אף פעם להסביר את הכחול הגדול, את הגלים והחול, את כל החבר'ה במים יושבים וצוחקים